ברוכים הבאים לחלק השלישי של הזכותון המצולם למפגין. לפעמים המשטרה לא מסתפקת בפיזור ההפגנה, אלא מעכבת ועוצרת מפגינים במהלכה. <עיכוב>, עיכוב הוא אמצעי להגבלת חירותו של אדם לנוע באופן חופשי, שנובע מחשד שבוצע עבירה, או כדי למנוע ביצוע של עבירה. שוטר רשאי לעכב אדם בשטח, או לדרוש ממנו להתלוות אליו לתחנת המשטרה באחד מהמקרים הבאים: 1. קיים יסוד סביר לחשש שהאדם עבר עבירה או מתכוון לעבור עבירה שעשויה לסכן בני אדם אחרים, 2. כאשר האדם היה עד לביצוע עבירה, לצורך מסירת מידע שנוגע לביצוע עבירה, 3. כדי לברר את זהותו וכתובתו או לצורך עריכת חיפוש או כדי לדרוש מהאדם הצגת מסמכים. שוטר המעכב אדם חייב להזדהות, להודיע לאדם שהוא מעוכב ולהסביר לו את הסיבה לעיכוב. אסור לעכב אדם או כלי רכב ליותר משלוש שעות. בעיכוב מספר רב של אנשים, רשאי הקצין הממונה להאריך את משך העיכוב לפרק זמן נוסף שלא יעלה על שלוש שעות נוספות מנימוקים שיירשמו. במהלך עיכוב אסור לאזוק את המעוכב. עיכוב יכול להתבצע בשטח, אבל כשאדם נעצר, על השוטר לקחת אותו מיד לתחנת המשטרה, למעט במקרים חרגים. עיכוב יכול להימשך עד שלוש שעות, או כפול במקרים מסוימים. מעצר יכול להימשך עד 24 שעות לפני הבאה בפני שופט. תוך 24 שעות, מרגע מעצר, חובה על המשטרה לשחרר את העצור, או להביא אותו בפני שופט, אם היא רוצה להאריך את מעצרו. למעט במקרים חרגים שבדרך כלל אינם רלוונטיים לעצורי הפגנות. אדם הנחשד בביצוע עבירה נהנה מחזקת החפות כל עוד לא הוכחה אשמתו במשפט פלילי, ולכן מעצר אינו אמור לשמש עונש, אלא אמצעי הננקט במקרים חריגים שבהם החשוד מסכן את ביטחון הציבור או עלול לשבש את החקירה. על פי החוק, שוטר יכול לעצור מפגין ללא צו במקרים שבהם יש לו חשד סביר לכך שהוא עבר עבירה שמצדיקה מעצר. זאת עבירה שהעונש המרבי עליה גבוה משלושה חודשי מאסר, ומתקיימים אחד או יותר מהתנאים הבאים: 1. המפגין עלול לסכן את ביטחונו של אדם, את ביטחון הציבור או את ביטחון המדינה. 2. יש יסוד סביר לחשש שהמפגין לא יופיע לחקירה שיזומן אליה. 3. יש יסוד סביר לחשש שאם מעצרו יגרום לשיבוש הליכי משפט. ובכלל זה השפעה על עדים או פגיעה בראיות. 4. האדם עוכב על פי דין ואינו מציית להוראות שוטר על פי סמכות העיכוב. זכרו, על פי החוק אין לעצור אדם אם אפשר להסתפק בעיכובו. כל שוטר, אם מתקיימים התנאים למעצר שפירטתי קודם. שוטר שמבצע מעצר חייב להזדהות ולהודיע לאדם שעוצר אותו ולפרט מהי סיבת המעצר, לקחת אותו מיד לתחנת המשטרה ולהביאו בפני הקצין הממונה בתחנה. אי עמידה באחד מהתנאים הללו עלולה להפוך את המעצר לבלתי חוקי. כאשר המעצר אינו חוקי או שאינו עומד בכל הדרישות שפורטו לעיל, יש לך זכות להתנגד למעצר. זכות זו מאפשרת לך להשתמש בכוח סביר כדי להשתחרר מהמעצר. הכוונה בכוח סביר היא כוח שאינו עולה על הכוח שנדרש כדי להשיג את המטרה. בנוסף, הוא צריך להיות פרופורציונלי לכוח שמפעיל השוטר עלייך. אם במהלך ניסיונך להשתחרר תוך שימוש בכוח ממעצר אגזמת בתגובותייך והשתמשת בכוח שאיננו סביר, את עוברת עבירה של התנגדות למעצר. ההבחנה בין מעצר חוקי שלא מקנה זכות להתנגד בכוח סביר לבין מעצר שאינו חוקי ונותן זכות כזאת היא מורכבת מבחינה משפטית ולעיתים מתבררת רק בדיעבד במסגרת דיון המעצר בפני שופט. לכן צריך לקחת בחשבון את הסיכון כשמשתמשים בכוח שבסופו של דבר המעצר יוכר כחוקי וההתנגדות לא. לעצור יש זכות שתימסר הודעה ללא שיהוי על מעצרו ועל מקום הימצאו לאדם קרוב לו ולעורך דין, ולמעט בנסיבות חריגות שאינן רלוונטיות לעצורי הפגנות בדרך כלל. המשטרה חייבת לאפשר לו להיפגש עם עורך דין ללא דיחוי ועוד לפני חקירתו, אלא במקרים חריגים מאוד. הפגישה תתקיים ביחידות, בתנאים המבטיחים את סודיות השיחה. כל עצור זכאי לבקש מהמשטרה להתקשר לסנגוריה הציבורית ולבקש עבורו סנגור שיכול לבוא לבקרו במעצר ולעיתים אף לייצגו בדיון בהארכת מעצרו או בשחרורו בתנאים לאחר שתתבדק זכאותו לקבלת ייצוג. גם עצור אשר אינו עומד בקריטריונים האלה יכול לבקש מבית המשפט כשהוא מובא בפני שופט למנות לו סנגור מהסנגוריה ובמקרים רבים מאוד בית המשפט נענה לבקשה. שימו לב שבבתי המשפט שדנים בהארכות מעצר, יש סנגור תורן אשר אמור לפגוש את העצורים שמעוניינים בכך, לבדוק את הזכאות שלהם ולייצג אותם אם הם נמצאו זכאים, או אם בית המשפט מינה אותם. חובה להביא עצור בפני שופט בתוך 24 שעות מרגע מעצרו, למעט במקרים חריגים שאינם רלוונטיים בדרך כלל לעצורי ההפגנות. עצור הזקוק לטיפול רפואי זכאי לקבלו. החוק קובע כי חקירת חשוד תתנהל בשפתו או בשפה שהוא מבין ודובר, לרבות שפת סימנים. לעמדת המשפטנים באגודה לזכויות האזרח, הזכות להיפגש עם עורך דין חלה גם כאשר אדם מורכב, ולכן כבר בשלב העיכוב מותר לדרוש מהשוטר להודיע על כך לעורך דין, ולדרוש שבקשה זו תירשם. רוב הסיכויים שהבקשה תיענה רק לאחר המעצר עצמו. בתחילת החקירה על השוטר לידע את הנחקר בדבר החשדות נגדו, בדבר הזכות לשתוק בחקירה ובדבר הזכות להיוועץ עם עורך דין. המשטרה יכולה להתנות את שחרורו של אדם ממעצר בהסכמתו לתנאים מגבילים שונים, ובהם תשלום ערבות, חובת הודעה על שינוי מען המגורים או העבודה, איסור יציאה מהארץ והפקדת דרכון לתקופה שלא תעלה על שלושה חודשים, איסור כניסה לאזור או ליישוב, או חובת הימצאות או מגורים באזור מסוים לתקופה שלא תעלה על חמישה עשר יום, איסור לקיים קשר עם אדם לתקופה שלא תעלה על שלושים יום, ומעצר בית לתקופה שלא תעלה על חמישה ימים. לעמדת משפטנים באגודה לזכויות האזרח, תנאים מקבילים שכוללים איסור על השתתפות בהפגנות, או הרחקה כללית מהפגנות, פוגעים שלא כדין בזכות למחאה. עמדה זו התקבלה במספר פסקי דין. אם אין הצדקה למעצר מלכתחילה, אין שום סיבה שאדם יסכים לתנאי הרחקה כאלה, וגם אם הייתה הצדקה למעצר, עמדתנו היא שאין מקום להטיל תנאי הרחקה הפוגעים בחופש הביטוי של האדם אם אין סכנה ממשית שהדבר דרוש כדי למנוע הפרה של הסדר מצידו. אם נדרשת להסכים לתנאי שחרור כאלה, אתה זכאי שלא להסכים, אבל הדבר עלול לגרור את המשך מעצרך עד להבאתך בפני שופט. בית המשפט מוסמך להטיל מגבלות לתקופות ארוכות יותר מאלה שמוסמכת המשטרה. אפשרות אחרת היא להסכים, ולאחר השחרור להגיש ערר על התנאי לבית המשפט. ערר על תנאי השחרור שנקבעו בידי המשטרה ניתן להגיש לבית משפט השלום, וערר על תנאים שקבע בית משפט השלום ניתן להגיש לבית המשפט המחוזי. כדאי, אם אפשר, להיוועץ עם עורך דין לפני החתימה על התנאים המקבילים, כדי להבטיח את סבירותם. בתי המשפט כבר חייבו את המשטרה לפצות מפגינים שנעצרו או עוכבו שלא כדין. תם הפרק שמדבר על עיכוב, מעצר וחקירה. בפרק הבא נדבר על התנהלות מול רשויות מקומיות.